אז היום באמת אנחנו רואים התייחסות של כל שלושת האנשים הכי מרכזיים בממשלה האיראנית, חמינאי, מנהיג איראן, ראיסי, הנשיא ועבדוליאן, שר החוץ. נתחיל עם חמינאי, הוא בעצם אומר שאסור להאשים רק את הישראלים, האמריקאים לא פחות אשמים בכל מה שקורה בהתנהלות במלחמה, ואסור גם לשכוח את המדינות אירופה המפורסמות. מי אלה המפורסמות? רק נותר לנו לנחש. כנראה הוא מתייחס לצרפת ולגרמניה. ובאמת הכותרת ההזויה, אפשר להגיד, של הדברים שלו, שההשקפה האיראנית שאסור לזרוק ציונים ויהודים לים. עם היהודים בסדר, הוא די בסדר עם היהודים, רואים גם עם היהודים באיראן. עם הציונים, זה בעצם המטרה של המשטר האסלאמי, לחסל את ארץ ישראל. אז יש קצת סתירה בדברים שלו. נתקדם לראיסי, הוא אמר שגם הוא, גם לאמריקאים, גם הוא אמר את זה, שאסור להשתתף בלחימה, והוא הוסיף עוד דבר מעניין. הוא לא לוקח אחריות, איראן כביכול, לא לוקחת אחריות, על כל הנעשה בעזה, על כל ההחלטות של חמאס. הוא אומר, כל מה שקורה בעזה זה רק בהחלטת אנשי חמאס. לא בהחלטת אף מדינה אחרת. לא ישראל מחליטה, לא ארצות הברית מחליטה, ולא אחרים. מי שינסה להחליט, נידון לכישלון. האחרים, זה גם פרשנות מעניינת שבה הוא יכול להוסיף, מי אלה בעצם האחרים שאליהם ראיסי מתכוון. ונסיים עם עבדוליאן, שר החוץ האיראני, שאל חמאס בעצמה להחליט לבדה מה היו התנאים להפסקת האש, והוא אומר, היוזמה שבינתיים על הפרק, זה שחרור כל האסירים, שנמצאים בישראל, האסירים הפלסטינאים, אל מול החטופים הישראלים שנמצאים בעזה. אבל שוב, הקו המנחה של כל הממשלה האיראנית זה שרק חמאס מתערבת, רק חמאס מחליטה, וכל מי שאחר יתערב נידון לכישלון. הוא גם מנסה להוציא את איראן מהמשוואה, וגם מנסה לאט לאט להוציא את קטר מהמשוואה, ועוד דיווח מעניין מהדקות האחרונות, דיווח בבלומברג, ברשת החדשות בלומברג, שהיא אומרת שסעודיה הציעה בתחילת המלחמה לאיראנים סיוע כלכלי, במידה והם יבקשו מהפרוקסי שלה לא להתערב ולא להסלים את המלחמה. אנחנו ראינו במו ידינו ש... הדיווח כן. לא באמת קרה, ראינו גם את החות'ים, גם את המיליציות בסוריה ובעיראק, וגם בחיזבאללה בלבנון. תודה רבה, דרור.